אתה מתחיל עוד פעם לתפוס תאוצה באיזה שלב, בשדה התעופה ובעיתון הארץ, ושהכל מתחיל, אנשים מתחילים להתרוצץ והם לא יודעים למה. כן. כאילו משהו בחשמל, משהו שקורה ואנשים לא מבינים מה זה הדבר הזה בדיוק, אבל הם מרגישים שהם לפני קטסטרופה, שמשהו נוראי הולך לקרות, אבל הם לא יודעים להגיד את זה. וזה מה שרציתי, שבעצם הדבר יקרה לפני שזה קורה. שהאווירה, שאנשים מתחילו להתרוצץ לפני שקורה משהו. שהם יקראו לפני שהם קוראים, שאנשים לא יודעים למה הם מתחילים לרוץ, בשדה התעופה מתחילים לרוץ לכל הכיוונים. אחר כך מתחילים, ואחר כך ברחוב, ובכל מקום אנשים מתחילים לאבד את הכיוון שלהם, זה כאילו הם מרגישים את הדבר לפני שהוא מתרחש. הדבר הזה, הניבוי הזה של זה מה שנקרא כמו צבע, איך זה נקרא? צבע אדום. וזה מין, יש לך את ה-15 שניות שאתה לא יודע, אין לך את הזעקה, אבל הזעקה היא בתוך הראש, פתאום יש איזה משהו פנימי שאומר לך שמשהו לא טוב הולך לקרות. ואז זה כאילו, זה מפסיק את הסיפורים של האנשים האלה ברגע הזה. כי הסיפורים האלה הם אינסופיים, אתה יודע, מישהו יכול לשאול אותי, אז מה קרה בסוף לזה, ומה קרה לזה, מה זה משנה מה קרה?